אחת הבעיות המעניינות ביותר שניתן לפתור באמצעות חוק שימור אתנה היא הבעיה הבאה. יש לנו עגלה שהמסה שלה היא m, ועל העגלה עומד אדם שהמסה שלו m קטן. כמו בכל בעיה שבה נעבוד עם חוק שימור אתנה, אנחנו חייבים להגדיר כיוון חיובי, היות ותנה הוא וקטור. האדם שלנו עומד במנוחה, העגלה עומדת במנוחה, ולכן אנחנו יכולים לומר שהתנה של כל המערכת שלנו, כאשר במקרה הזה נבחר שהמערכת זה האדם והעגלה, הוא בסך הכל 0. באיזה ציר? גם בציר x וגם בציר y. ועל מנת שיהיה מעניין, הבן אדם שלנו מתחיל ללכת שמאלה במהירות v0. נחשוב על זה רגע מבחינת כוחות. על מנת ללכת, האדם צריך להפעיל כוח על הקרקע. הוא מפעיל כוח על הקרקע בכיוון ההפוך מהכיוון שאליו הוא מתקדם. כתוצאה מהפעלת הכוח, הקרקע מפעילה כוח שווה בגודלו והפוך בכיוונו, וככה האדם מתקדם שמאלה. אבל מה קורה לקרקע במקרה שלנו לעגלה? העגלה מקבלת כוח מהאדם ימינה, ולכן זה הגיוני, כפי שנראה מיד, שהיא תנוע ימינה. בתרגיל הזה אנחנו נפתור חוק שימור אתנה עבור ציר ה-x. בציר ה-x, הכוחות היחידים שמופעלים כאן זה הכוחות שהאדם מפעיל על העגלה והעגלה מפעילה על האדם. כל הכוחות הם בעצם כוחות פנימיים, אין כוחות חיצוניים. והערה, בתרגיל הזה, בציר y, הציר שאליו אנחנו לא נתייחס, קיימים כוחות חיצוניים. יש לנו כוח mg וכוח נורמלי, אבל סך הכוחות החיצוניים שווה ל-0, היות ו-mg שווה ל-n. אבל בציר y אין אינפורמציה שאנחנו מעוניינים לדעת. הגוף שלנו לא נע בציר y, העגלה לא נעה בציר y, ולכן לא נתייחס לציר הזה. נפתור חוק שימור אתנה עבור ציר x. לפני שהאדם זז, סך הכל אתנה, כשאנחנו רואים סך הכל אתנה, אנחנו מתכוונים לסך הכל אתנה של המערכת, אתנה של האדם ועוד אתנה של העגלה, בציר x היה שווה ל-0. אחרי שהאדם התחיל לזוז, או כאשר האדם זז, מסת האדם כפול v0, v0 חיובי, היות והגדרנו כיוון חיובי שמאלה, ועוד העגלה שלנו תנוע במהירות u שאותה אנחנו מיד נמצא. היות ובציר ה-x אין כוחות חיצוניים, סך הכל אתנה של המערכת נשמר. זה אומר ש-m כפול v0 ועוד m גדול כפול u שווים ל-0, שזה אתנה לפני שהאדם זז. וקיבלנו ש-u, כלומר מהירות העגלה אחרי שהאדם התחיל לזוז, שווה למינוס m כפול v0 לחלק ל-m גדול. ככל שהמסה של העגלה גדולה יותר, ככה היא פחות תושפע מהתנועה של האדם ותקבל מהירות נמוכה יותר. המינוס אומר שכמו שציפינו, העגלה תנוע ימינה מכיוון שהאדם נע שמאלה, כך שסך הכל התנה של המערכת יהיה שווה לתנה ההתחלתי ושווה ל-0. אז האדם שלנו ממשיך לנוע, וכאשר הוא מגיע לקצה הוא מחליט לבצע קפיצה במהירות אופקית v0. כאשר האדם נמצא באוויר, שום דבר לא משתנה. המהירות שלו האופקית עדיין היא v0, זו המהירות שהוא יצא מהעגלה, והעגלה שלנו תמשיך ימינה, אין כוחות חיצוניים בציר האופקי, והתנה נשמר, המהירות של העגלה תמשיך להיות מינוס mv0 חלקי m. אבל מה קורה כשהאדם מגיע לקרקע? ברגע שהאדם מגיע לקרקע הוא בעצם נבלם, הוא נעצר. מה יקרה עם העגלה? האם גם העגלה תיעצר על מנת שהתנה יישאר 0? התשובה היא לא. העגלה תמשיך לנו הימינה במהירות מינוס mv0 חלקי m. למה? מכיוון שברגע שהאדם נעצר, כן, קיימים כוחות חיצוניים בציר האופקי. זה הכוח שהאדמה, כוח החיכוך שהאדמה תפעיל על האדם על מנת לבלום אותו. שוב, התנה כבר לא יישמר, והעגלה תמשיך לנוע ימינה בדיוק באותה מהירות.
ואם נחשוב על זה בהיגיון, מאיפה שהעגלה תדע שהאדם נתקע בקרקע? אז, כמו שאתם כבר יודעים, כאשר ציור מופיע בתחילת התרגיל על הלוח, נעשה בו שימוש בהמשך. הפעם האדם שלנו מחליט להתחכם, הוא די עצלן, לא מעוניין לזוז, הוא מחזיק כדור שהמסה שלו M1, והוא מעניק לכדור מהירות התחלתית, שנסמן אותה V1 שמאלה. כתוצאה מהמהירות שהוא מעניק לכדור, אנחנו נראה מיד שגם כאן העגלה תנוע ימינה. במקרה הנוכחי, במקרה החדש, המערכת שלנו היא העגלה, שהמסה שלה M גדול, האדם שהמסה שלו M קטן, והכדור שהמסה שלו M1. סך הכל התנע לפני הזריקה, בציר ה-X, הוא 0. כל המערכת הייתה במנוחה. לאחר הזריקה, יש לנו M1 כפול V1, ועוד מסת האדם ומסת העגלה כפול מהירות משותפת U. U, כמו בתרגיל הקודם, יהיה מהירות שלילית, כלומר העגלה שלנו תנוע ימינה. U שווה למינוס M כפול V1 לחלק ל-M קטן ועוד M גדול. כאשר האבן שלנו תהיה באוויר, אז כמובן שום דבר לא ישתנה. כאשר האבן תגיע לקרקע, גם שום דבר לא ישתנה מבחינת העגלה והיא תמשיך לנוע ימינה, למרות שהאבן נעצרה. כי גם כאן יש כוח חיצוני שעצר את האבן שלנו, או הכדור, וזה כוח החיכוך עם הקרקע.